מה קורה צפויים צפויות עיקרים, כאן עידן מאתר וויג'יטי, והכירו את המסך מחשב החדש של AOC ששמו אגון, שקיבלתי לסקירה מחנות פלונטר, אשר מיועד לגיימרים שרוצים לקבל את המיטב מהמסך שלהם. אז מה הוא כולל, והאם AOC הצליחו במשימתם לייצר את מסך המחשב המושלם לגיימרים? יצאנו לבדוק. כבר מהקופסה של המסך אנחנו מבינים שמדובר במסך גיימינג. בקופסה יש את המסך, מעמד מתכת יציב שנראה אלגנטי מאוד, כבל החשמל שמלווה עם פאוור בריא גדול במיוחד, כבל אודיו, כבל USB 3, כבל DVI ושלט שאיתו ניתן לשלוט בנוחות יותר בהגדרות של המסך. כשמוציאים את המסך מהקופסה ומחברים אותו למחשב, מיד מבינים שמדובר במסך גיימינג יוקרתי ויפהפה, שיכול רק לשדרג את הסטאפ שלכם. המסך מעוצב בצבעים אדום ושחור, הצבעים הכי מזוהים עם גיימינג, והוא נראה נפלא. גם בעיצוב השימושיות של המסך, AOC הצליחו, וזה בזכות שלט שליטה עם כפתורים ברורים ונוחים לשימוש. מעמד נשלף לאוזניות, שני חיבורי USB 3 בצד המסך, אליהם קל מאוד להגיע. לצידם יש גם חיבור לאוזניות ולמיקרופון. נוסף לכן, יש עוד שני חיבורי USB 3 בגב המסך. המסך מתכוונן שמאלה וימינה ויכול לשנות את הזווית שלו למעלה ולמטה, ואף להתכוונן לגובה. ובזכות זה מאוד קל למצוא את תנוחת המסך הנוחה ביותר עבור כל שחקן. ועכשיו בואו נדבר על הדבר שבאמת חשוב, התצוגה של המסך. המסך מגיע ברזולוציה 2K, כלומר 2560 פיקסלים על 1440 פיקסלים, מה שיוצר מסך איכותי מאוד. מגיע עם זמן תגובה של 1ms ומהירות של 144 הרץ בגרסת הפריסינק, ומהירות של 165 הרץ בגרסת הג'יסינק, מה שיוצר מסך גיימינג איכותי מאוד על הנייר. ואיך זה במציאות? המסך לא מאכזב כלל במציאות, ההרץ הגבוה גורם לכל מה שמוצג על המסך וכמובן למשחקים לראות חלקים מתמיד. וכמובן זמן התגובה של 1ms תורם מאוד לדיוק במשחקים, ובעיקר לשחקני FPS להיות חדים ומהירים ומדויקים הרבה יותר משחק, וזה פשוט תענוג לשחק על המסך. כפי שציינתי, ישנם שני גרסאות למסך, גרסת הפריסינג, אותה אני קיבלתי לסקירה מפלונטר, אשר מיועדת לכרטיסי מסך של AMD, וגרסת ג'יסינג, אשר מיועדת לכרטיסי מסך של נווידיה, ומחירה גבוה בכ-1400 שקלים מגרסת הפריסינג, ובהחלט הפרש המחירים גבוה במיוחד. יתרון גדול שמצאתי למסך הוא אפשרות שינוי המצבים הרבים למסך. לדוגמה, אם עכשיו אתם משחקים במשחק FPS, יש מצב מותאם למשחקי FPS. ואם אתם משחקים במשחק מרוצים, תוכלו לשנות למצב מותאם לכך. ובסך הכל יש 8 מצבים שונים, 3 מביניהם הם פרופילים אישיים, אותם אתם יכולים לשנות ולהתאים למצבי משחק שונים עבורכם, וזה מעולה. בשורה התחתונה, לפי דעתי, AOC הצליחה במשימתה לייצר מסך גיימינג מושלם למחשב, מעיצוב יפהפה שיכול לגרום לכל סטאפ להיראות שווה הרבה יותר, והן עם רזולוציה גבוהה של המסך, הרץ גבוה וזמן תגובה מהיר מאוד. עם זאת, בשל הפרש מחיר גבוה הקיים בין גרסת הפריסינג וגרסת הג'יסינג, סביר להניח שאנשים שעדיפו את גרסת הג'יסינג ישקלו פעמיים לפני רכישת המסך. עם זאת, אני מאוד ממליץ על המסך, והוא ללא ספק אחד ממסכי הגיימינג הטובים ביותר היום. אז תודה רבה שצופיתם בסרטון, אני מקווה שנהנתם. אם אהבת את הסרטון, נשמח ללייק, וכמובן שתפו את הסרטון. ואל תשכחו להירשם לערוץ ולבקר בעמוד הפייסבוק והאינסטגרם של הערוץ. ולעוד כתבות ועדכונים מעולם הטכנולוגיה, בקרו באתר widgety.biz, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.